האם אתם מקשיבים למוזיקה ערבית? לא, בכלל לא? אפילו לא מאום קלטום של פעם? לא. אוקיי. האם אתם מקשיבים למוזיקה עדכנית של היום בערבית? בערבית? כן. לא? כאילו לא. יותר לטינית. לטינית? לטינית. כאילו... פחות ישראלית. יותר בינלאומית כזה. אוקיי, אבל ערבית אתם לא מקשיבים בכלל? לא, רק הישנה, אתה יודע. של מה, כאילו? אום קולטום... פריד, אלטרש... המוכרים. אוקיי, בסדר, איזה... להקת שפתיים. להקת שפתיים זה לא... כן, שישראלית, אבל הם שומעים בערבית. אה, כן? כן. האם אתה מקשיב למוזיקה המודרני בערבית? לא. לא? אתה מקשיב למוזיקה בכלל בערבית? בערבית? לא, אני לא מאזין למוזיקה בערבית. לא. איזה עדה אתה? איזה עדה אני? כן. זאת אומרת, אמרתי בארץ. כן, אבל אני כאילו... אני חצי איטלקי וחצי מרוקאי. אבל נגיד במרוקאית, אתה מקשיב למשהו? לא, כי אני לא מבין את המילים. טוב. אם אני לא מבין את המילים, איך אני אאזין למוזיקה? איך אני אבין אותה? האם אתה מקשיב למוזיקה מודרני בערבית? לא. לא? אתה מקשיב בכלל... אני לא יודע, אולם קלטום, משהו? לא? אוקיי. אתה מקשיב למוזיקה עדכנית ערבית, בערבית. אני מקשיב, כן. כן? מה? מזרחית אני שומע, לא ערבית. כאילו בשפה הערבית, לא? לא. מזרחית, כאילו, רק. בעברית. בעברית, אוקיי. אתה מקשיב לאום קלטום ודברים כאלה? לא, גם לא? לא. אתה מדבר למוזיקה מודרני בערבית. שומע, כן. אני מדבר ערבית, אני שומע ערבית. כן? אוקיי, איזו מוזיקה? מוזיקה, כל מה שיש, אני שומע במזרחית. אין לי בעיה מזרחית, ערבית. לא, ערבית, כאילו. ערבית. ואתה מבין ערבית. כן, מבין. איך, מאיפה אתה יודע ערבית? מההורים, ההורים מרוקאים, מההורים. אוקיי. גם עבדתי כל החיים שלי עם פלסטינאים. אוקיי. אתה שומע את המוזיקה העדכנית? עדכנית של היום, של אתמול, של שלשום. סך. אני שומע, שומע. אוקיי, ואתה מבין את המילים? אני מבין את המילים. אוקיי. אתה אוהב? אוהב, למה לא? למה לא? איזה דעה? אתה? אני מזרחי, חצי פרסי, חצי מרוקאי. אוקיי, אתה מקשיב למוזיקה ערבית עכשווית. אני מאוד אוהב מוזיקה ערבית, עכשווית לא כל כך. לא כל כך, אז למי? אני לא כל כך מתעדכן, אין לי כל כך אפשרות להתעדכן. פריז, מועין... לא מכיר. הכבדים. הכבדים של... מאיפה פריז ו... אני לא מכיר. פריד אלטרש. פריד אלטרש, ברור. אום קולטום. אום קולטום, שומע... אתה עדיין מקשיב. כן. עד היום. כן. שכחתי לשאול אותך. כשאתה מקשיב למוזיקה אום קולטום, פריד אלטרש, אתה מבין המילים? חלקם כן, חלקם לא. אני קצת למדתי ערבית, אז חלקם אני מבין. לא מהמשפחה. לא. כי מרוקאית זה אחרת. כן. נכון, בסדר. אם את שומעת למוזיקה ערבית? לא, אני לא שומעת מוזיקה ערבית. לא? לא, אף פעם? אני דווקא כן. לא. אבא כן? אבא שומע. אוקיי. אבא שומע הכל, זה לא חוכמה. אוקיי. לא, אני שומע מוזיקה ערבית. מאיפה? למה? לא, מאיפה המוזיקה? פלסטינית היום? מה זה מוזיקה פלסטינית? אני לא יודע מה זה אומר. יש, יש. לא, מוזיקה שפלסטינים עושים, אין לי בעיה לשמוע. אבל איזה מוזיקה אתה כן? מה זה מוזיקה ערבית? You've become the star of... I know, all the videos. מה זה מוזיקה ערבית? כן, למה אתה מקשיב? כאילו, לאיזה מוזיקה אתה מקשיב? כל דבר, זה יכול להיות גם ברדיו, אני יכול לשמוע ואם... אבל יש משהו מסוים... יש דברים ידועים, שלא מקולטו... אני אגיד לך, אני שומע מקאמים. אני שומע מקאמים. מקאמים זה... אני מכיר בבנק מקאם. זה טייפ אוף... מקאם is like an... It's the way we have scales in music, like Western music. So then, also in Western music, it used to be like it's called modusim. Yeah, okay, modal. Yes, modusim. Okay. Yeah, it's like modal. So in Oriental music, you have these. It's not exactly the same scales that we have, but it's certain type of scales. Now I studied that because I'm a cantor and I teach cantor and music, so I'm interested. This is first and second. I was brought up that way. To listen to other music? Or to listen to Arabic? First, but more, because my father was in touch with many musicians too, himself. So I'm like, my ear isn't too square
speak okay. Arabic? Only a few. So you don't understand necessarily what you're hearing. I'll tell you what. Basically, I prefer not listening to the words in almost any music, right? Okay. Unless it's my own religious music, okay? But basically, usually, I prefer. For instance, I listen a lot to opera, and I think the words are not the best part there. אתם שומעים למוזיקה מודרני בערבית? לא. בשפה כלשהי של עברית? לא, בערבית. ערבית, ערבית. קצת מרוקאית. מרוקאית. משהו מודרני או של פעם? של פעם. של פעם. מי זה של פעם? תן דוגמה. חיים לוק נותן... אבל זה יהודים מרוקאים. אני מדבר על המוסלמים. אל תדבר על הישיבה, לא יישב. לא, הוא לא מסע את הישיבה. עזוב, יעקב, אתה לא קשור. זה לא קשור, אני שואל על מוזיקה. לא פה, סליחה. אני לא קשור, אני מהישיבה. לא פה. אוקיי, מה אמרת? אום קולטום? אום קולטום וכאלו, אני פחות אוהב, יותר אוהב את הפיוטים המזרחיים שנוגעים לימינו. כן, אבל זה ישראלי. כן. זה סגנון ערבי כזה, אבל כן, זה לא... לא, לא... הם שואלים אם מקשיבים למוזיקה ישראלית? דנדרו, דנדרו. Oh, Jesus Christ. לא פרובלם. כן, מה אמרת? אתה היית מארגן... הייתי מארגן אירועים עד לפני חצי שנה, חמש שנים כבר. חתונות, בר מצוות. כן, בכל הנושא של... בעיקר חתונות, בכל הנושא של תזמורות וזמרים. ו... הציבור דורש פשוט יותר, המודרניזציה של היום היא דורשת יותר מזרחי של, גם השירה החסידית היא יותר לכיוון המזרחי. אפילו שהם אשכנזים. כן, זה לא משנה. כן? זה לא משנה. אבל אפילו זה הביט, זה... אפילו החסידים עם הזונגלח וכל זה, mm-hmm. הם יש להם את כל הטרנסים הכי כואבים. אבל טרנס או טרנס מזרחית? לא, זה טרנס... זה, יש איזה כאילו של... תבלין מרוקאי כזה? לא, הם לא מרוקאי, כי מרוקאי זה יותר לא ריקוד חסידי, יותר איזה ריקוד, איך הייתי מסביר לך את זה, החסידים יותר קופצים במקום מאשר... נכון. מזרחים יותר מאנטזים. אוקיי. אוקיי, אז מה, איזה סגנון מזרחית היית אומר? זה יותר לכיוון הטרנסים של ה... ששומעים במקומות ה... בציבור הכללי. אוקיי. זה יותר... אבל זה, עם, אבל זה עם קצב של כאילו כמו כן, מזרח תיכוני. כן, אבל יותר לכיוון ה... מכניסים יותר לכיוון החסידי כמובן, עם מילים... ברור, במפתח. זה ברור. המילים כן, חייבים, ברור. חייבים להיות... ואסור לנשים... זה ברור, לשיר. הפרדה וכן. כן. For those of you who want to support me on Patreon, you can become a patron, and if you give $25 or more, I will send you a behind-the-scenes footage of all the places that I am. You'll be able to see when we ask people, how we ask people, all the dynamics that happen that you don't get to see in the regular videos. So see below for the Patreon link.